ממשיכים את הדיון במדינות ההסדר ההאשמי. בשתי ההרצאות הקודמות עסקנו בעיראק המהפכנית, בתקופתם של עבד אל-כרם קאסם, משטר הבעש קצר המועד, ותקופתם של האחים ערף. בשתי ההרצאות הבאות נדבר על ירדן בראשותו של המלך חוסיין, צריך לומר חוסיין, לשם הנוחות אנחנו נאמר חוסיין, ולהתייחס לזירה הפנימית והאזורית. ירדן וערב הסעודית שעימה נחתום את הרצאות השבוע, הן דוגמאות למדינות מלוכניות מסורתיות, אם תרצו שמרניות שצלחו את עידן המהפכות. אמנם הן חוו זעזועים פנימיים וחלו בהן תמורות, ובכל זאת הצליחו המשטרים המלוכניים לשמר את שליטתם במדינה. אם נחבר את הדיון הן לשבוע הראשון בסוגיית הלגיטימציה השלטונית ושאלת הלכידות במדינות החדשות, נראה כי בשנות ה-50 וה-60 נפרסת תמונת המזרח התיכון על פי חלוקה של משטרים מהפכניים מצד אחד, ומשטרים מסורתיים מלוכניים שמרניים מן הצד השני. כאמור, גם במשטרים המסורתיים חלו שינויים מסוימים, ומדינות מלוכניות קיימו קשרים לתקופות שונות עם ראשי המדינות המהפכניות. בכל זאת, שאלות הנוגעות ליכולת הישרדותם של המשטרים המלוכניים, כפי שכינתה הזאת ליסה אנדרסון "מונארקיז Resilience, וסוגיית דילמת המלך, כלומר יחסו ועמדתו של השליט המסורתי כלפי שינויים ותהליכי מודרניזציה, שאלות כאלה מקבלות משנה תוקף כשאנו עוסקים במדינות מלוכניות. נפתח אם כן בירדן. חוסן שהוכתר למלך ירדן ב-2 במאי 1953 ניצב מראשית שלטונו לפני כמה בעיות. ראשית, הוא נדרש להוכיח לכל שהוא לא רק המלך, אלא גם השליט, כלומר שאין הוא שליט בובה שמאחוריו מסתתרים השליטים האמיתיים, הבריטים. ודומה לפייסל השני, שעלה לכס המלוכה באותו היום בעיראק. שנית, הוא נאלץ להתמודד עם שאלת היחסים בין שתי הגדות ושילוב הפלסטינים בממלכה, וגם עם הנאסריזם שהחל להתפשט באזור. שנות שלטונו הראשונות, עד אפריל 1957, מכונות העידן הליברלי. בשנים הללו נהנתה ירדן מפתיחות פוליטית יחסית, והותרה בפעילות מפלגות עם קילו של כל המפלגות. חופש הביטוי והעיתונות הורחבו, והופיעו כמה עיתונים חדשים. במשך התקופה הזו אף נבחרה ממשלה שהייתה אופוזיציה למלך, ממשלת סולימאן אלנבולסי. באוקטובר 1956 עד אפריל 1957 המלך נאלץ להיאבק על מעמדו ועל סמכותו כראש המדינה במסגרת הממשלה הזו. התקופה הליברלית הסתיימה בעקבות ניסיון של הצבא לכפות על המלך מדיניות באירוע המכונה קשר זרקא. וייתכן שאף כוונת קושרי הקשר הייתה לחולל מהפכה צבאית, כלומר להפילו מהשלטון ולהקים רפובליקה. התייחסות לאירוע הזה תוכלו למצוא בספר על ירדן בעמוד 81-83. את שאלת הלגיטימיות השלטונית או סוגיית סמכותו כשליט פתר חוסן בראשית דרכו על ידי מינויים מבני הדור הצעיר יותר, בהשוואה לפוליטיקאים מתקופת צבאו, עבדאללה. כמו ראש ממשלתו הראשון פאוזי אל מולקי, שנטה לעבר רפורמות ליברליות. בהמשך היה עליו לעשות כמה צעדים כמו פיטורי ג'ון באגוד גלאב מי שכונה הגלאב פאשה, מפקדו הבריטי של צבא ירדן, ולהתמודד עם ראש הממשלה נבולסי ועם קשר זרקא כאמור. בעניין יחסיו עם הצבא, המשיך חוסיין את דרכו של עבדאללה. הוא שיפר את תנאי השירות, ערך מודרניזציה בצבא, והגדיל את מספר חייליו לכדי אלף איש בשנת 1956. לאחר סילוק גלאב, חוסיין אף אפשר לצעירים עירוניים בוגרי תיכון להיכנס לאקדמיות צבאיות בבריטניה, ולהיות קצינים בצבא, ולא רק לבדואים שהתקדמו לאט במערכת הצבאית עד שהגיעו לתפקידי קצונה. הצבא המשיך להיות משענת למשטר, והוכיח את נאמנותו בעת שאירע קשר זרקא, וגם לאחר מכן. בשאלת יחסי הגדות ושילוב הפלסטינים במדינה, ובשאלת הזהות הירדנית, ניסה חוסיין לענות על שתי דרישות מנוגדות: הצורך לשלב את הפלסטינים במדינה, שהיה אמיתי וחשוב, אולם גם הרצון להבטיח שילוב שייתן ביטוי הולם ליחסי הכוחות מספרית ולא יפגע באופייה הירדני ואולי אף ההאשמי של ירדן. הפתרון שנמצא היה מתן שוויון אישי לאזרחי ירדן כולם, בין שממוצא פלסטיני ובין שלא, לצד אפליה במישור הזכויות הלאומיות. מבחינה פוליטית יצר השוויון בין מספר עצירים מכל גדה בפרלמנט, תת ייצוג של הפלסטינים שמספרם בגדה המערבית היה גדול ממספר הירדנים בגדה המזרחית. מבחינה כלכלית הייתה העדפה ברורה לפיתוח הגדה המזרחית שהייתה החלק הפחות מפותח של הממלכה. גיוס פלסטינים לצבא בשיעור נמוך בהרבה משיעורם באוכלוסייה מנע למעשה שותפות שוויונית באחד הכלים המרכזיים לשילוב במדינה כפי שהוכח בעניין הבדואים. ירדן ניסתה לפתור חלק מהבעיה בעזרת יצירת זהות ירדנית פלסטינית שהייתה אמורה להיות משותפת לכל אזרחיה. ואולם, מעבר הפלסטינים לגדה המזרחית והפיכתה של זו לירדנית פלסטינית, לצד השמירה על אופייה הפלסטיני של הגדה המערבית, עוררו חששות בלב הירדנים ותרעומת אצל הפלסטינים. שאלת הזהות המשותפת המשיכה ללוות את ירדן ומלווה אותה עד היום. במישור הבין ערבי והבין לאומי הייתה ירדן בעמדה לא נוחה מבחינת המדינות הערביות באשר ליחסיה עם ישראל. זאת משום שכמדינה פרו בריטית ומלוכנית היא השתייכה למחנה השמרני, ובהיותה מקלט לחלק גדול מפליטי 1948 היא שימשה בסיס יציאה למסתננים ולפדיון לכיוון ישראל. בתקופת כינונה של ברית בגדד, ב-1955, ניסה חוסיין לתמרן בין הלאומיים הערביים מתנגדי הברית לבין הבריטים ולהישאר ניטרלי. ואולם, כאשר עשה עבד אל נאצר את עסקת הנשק הצ'כית באותה שנה, גבר חששו של חוסיין מפני מצרים והוא היה נכון להצטרף לברית. אלא שכאן נתקל בהתנגדות ראש הממשלה, סעיד אל מופתי והשרים הפלסטינים ובהתנגדות של רוב הציבור ונאלץ לסגת מכוונתו. כדי לשפר את מעמדו מבית ואת תדמיתו בעולם הערבי, פיטר חוסן את מפקדו הבריטי של צבא ירדן, גלאב פאשה. על אף הכעס שעוררו הפיטורים בבריטניה, היא המשיכה לתמוך במלך. בעולם הערבי ובקרב הלאומיים הערבים בפרט, התקבל הצעד באהדה. קץ העידן הליברלי הגיע לאחר הפתיחות הפוליטית היחסית, חופש הדיבור והעיתונות, והכניעה לדרישות הלאומיים הערביים מבית ומחוץ, שהשתקפה בפיטורי ג'ון גלאב. הללו סללו למעשה את הדרך לתוצאות הבחירות של אוקטובר 1956. במערכת הבחירות הדמוקרטית ביותר שידעה ירדן עד אז, ניצחה האופוזיציה, 22 מקומות בפרלמנט מתוך 40. איש השמאל, הפן הערבי, סולימאן אלנבולסי, נבחר לעמוד בראש הממשלה, בהיותו ראש הסיעה הגדולה ביותר. בפעם הראשונה בתולדות המדינה, עמד בראשות הממשלה האופוזיציונר שניהל מדיניות מנוגדת לרצון המלך ואף זכה לתמיכה בפרלמנט. נבולסי הוביל לביטול החוזה האנגלו-ירדני ולהידוק הקשרים עם מדינות ערב ואף קיווה לקרב את ירדן לגוש המזרחי. בראשית אפריל 1957 הגיעה העימות בין חוסיין לראש ממשלתו לשיא בעקבות התעקשות נבולסי לחתום על הסכם עם ברית המועצות ודרישתו מהמלך לפטר אנשי ממשל שהיו מאנשיו של חוסיין. בשעת העימות עם נבולסי עשה גם הצבא בהנהגת הרמטכ"ל, עלי אבו נוואר, מהלכים שעוררו אצל המלך ספקות בדבר נאמנות הרמטכ"ל. בסופו של דבר, בעקבות קשר זרקא, באפריל 1957 כאמור, שבמהלכו ניסו הרמטכ"ל וקצינים בכירים להכתיב למלך את הרכב הממשלה, שם המלך קץ לניסוי הליברלי שלו. בסוף אפריל 1957 הוכרז מצב חירום, כינוס הפרלמנט נדחה, המפלגות הוצאו אל מחוץ לחוק, הפיקוח על העיתונות הוחמר, פעילי האופוזיציה נעצרו והוקמה ממשלה מנאמני המלך. התייחסנו בעיקר לענייני הפנים של ירדן ולעידן הליברלי קצר המועד שחוותה ירדן. בהרצאה הבאה נידרש ליחסיה של ירדן במרחב הערבי.